החדשנות פתוחה בעצם סוג של פתיחות של חברה לחפש את החדשנות מכל מקום בעולם. הנחת היסוד נוספת שגאונים חדשים נולדים כל יום, נמצאים בכל פינה בעולם, ובעצם החיסרון של החדשנות הסגורה זה שהיא מוגבלת למשאבים הפנימיים. מה שאומרים בביזנס וויק שהאופן אינוביישן הופך להיות טרנד מאוד חזק בעשור האחרון. פרוקטר אנד גמבל יש להם תוכנית מאוד מאוד גדולה על אופן אינוביישן. הם קוראים להם זה Connect and Develop. לאמדוקס יש Open Innovation Program. שמעתי באחד ההרצאות באמדוקס שבעצם הם מוצאים סטארט-אפים שמייצרים פתרונות משלימים לטכנולוגיה של אמדוקס, והם בעלי ערך ללקוחות, והם באמת עושים פתרונות אינטגרטיביים ומציעים ללקוח ערך משופר. זה אתר מאוד גדול שעוסק ב-Open Innovation, שהוא בעצם אתר של תיווך קניין רוחני, פטנטים, טכנולוגיות, רשומים מעל 100,000, הם אומרים ככה, מעל 100,000 אנשים באתר. זה אתר נוסף של מומחים בדימוס, שבעצם עוזרים לחברות לפתור בעיות. יש 4,000 מומחים רשומים. מי שייסד את האתר זה פרוקטר אנד גמבל ולילי, שבעצם מאפשרים למומחים בדימוס שעבדו בחברות האלה להמשיך להתפרנס ולתרום. אינוסנטיב זה אתר מאוד מאוד פופולרי, אני פוגש בו יותר ויותר. הם אומרים שרשומים שם מעל 160,000 אנשים. מציע עד $1,000,000 בפתרון בעיות. כמו שאמרתי לכם, רשום ש-SAP נעזרת בפורטל הזה בתור שותף שלהם ל-Open Innovation. 9 Sigma זה אתר נוסף. פרוקטר אנד גמבל מצליחים להפיץ RFI, RFP ל-700,000 איש את השאלות שלהם ולקבל תשובות. יש להם לקוחות כמו פיליפס, יוניליבר, ביג אידיאה גרופ. ביג זה אתר שהתחיל לדרכו ממומחים של משחקים. כמו שאתם רואים, עובדים עם טויז אר אס. בואו נדבר על ספרות שהיא פחות תחת הכותרת של Open Innovation, אבל היא בהחלט עולה בקנה אחד עם Open Innovation, חוכמת ההמונים. טוענים שבתנאים מתאימים ההמון טוב יותר מהמומחים בפתרון בעיות. וחוק הזנב הארוך, יש לו כל מיני אפליקציות לחוק הזנב הארוך, אבל למשל אחת האפליקציות, שחברה יכולה לייצר הרבה אינוביישן מבודדים, אז היא תקבל הרבה בודדים שמציעים להם אינוביישן, אוקיי? ובסופו של דבר היא תקבל חדשנות מאוד מאוד גדולה. אז אם החדשנות הפתוחה כדאית, לדעתי כן, זה משפר את האינוביישן הקלאסי. יש הרבה ידע בספרות, במאמרים, תוכלו למצוא. יש ניסיון של חברות שהצליחו, תוכלו לשאול אותם, להתייעץ איתם. אנחנו נמצאים בתקופה ש-Open Innovation זה פתרון מאוד יפה, גם בפיתוח מוצרים וגם במודלים עסקיים ובשיווק. וזהו, מי שירצה אני אשמח לסייע לו. תודה רבה.